היי, אלן, הנה תרגיל חימום מצוין, שגם עובד על התאום בין יד ימין ליד שמאל. עולים בצורה כרומטית ויורדים. רבעים, שמיניות, טריולות, חלקי 16, הלוך ושוב. פישלתי בירידה מחלקי 16 לטריולות. שימו לב למקום הזה. סליחה, זה פה. המעבר הזה יהיה חלק. וגם כשעוברים מטריולות לחלקי 16. הנה זה בא. אתם תראו שאחרי כמה דקות שאתם עושים את התרגיל הזה, התאום בין יד ימין ליד שמאל נהיה חזק יותר, טייט, ו... נגמרו לי מילים.